לחלוטין, זה חלק מהחבילה. טוב, תומר, תודה רבה שהגעת אלינו הבוקר הזה. אנחנו קצת על חופשות, אין מה לעשות, הקיץ כבר כאן, ורגע לפני שאתם מחליטים לאן לנסוע, איתנו באולפן יגאל אבני מאשת טורס עם יעדים שישראלים לא תמיד מגיעים אליהם, אבל הם סמוכים לישראל, נוחים לכיס. בוקר טוב לך. אז מה, המלטזים, האלבנים והיוונים צריכים להבריג טוב יותר את הברזים עכשיו? כן, צריכים להתחיל לדאוג ולהתכונן לפלישה הישראלית. כן. אז אין טורקיה, אני רוצה לצאת לחופשה לא יקרה במיוחד, בטן גב. נוסח טורקיה כזה. כן, מה אני נוסעת? יש את הדברים הישנים, המוכרים והטובים שכולם מכירים, נוסעים להם כל השנים. שהם? קרטים, רודוס, איים יווניים, יעדים שסמוכים שנמצאים באזור אגן הים התיכון הקרוב אלינו, ויש יעדים חדשים שנפתחים ממש בימים אלה, כחלק מכל מה שענף התיירות עובר בעקבות המצב הגיאופוליטי עם טורקיה. ספר לנו עליהם. למשל סלוניקי וחלקידיקי, יעד נפלא. חלקי מה? חלקידיקי, חצי האי חלקידיקי. כן. גוש יבשה שנמצא דרומית-מזרחית לסלוניקי, העיר השנייה בגודלה ביוון והבירה של צפון יוון. אזור שיש בו 3 לשונות יבשה יפהפיות, זאת אומרת, שחודרות לתוך הים האגאי, מייצרות בגיאוגרפיה שלהן כמה וכמה מפרצים יוצאי דופן ביופיהם. ומה אני מוצאת שם? קלאבים, מלונות מפנקים? יש שם קלאבים, ריזורטים, מלונות מפנקים ופחות מפנקים. זאת אומרת, יש מגוון רחב של מלונות וקלאבים. מה המחירים? ברמות מחיר של $100-400 לאדם בחדר זוגי ומעלה. מלונות 3, 4, 5... בהשוואה לטורקיה זה כמעט אותו מחיר? קצת קשה להשוות את טורקיה ליוון מבחינת ה-cost value, מה שנקרא. אתה בטורקיה בדרך כלל מקבל קצת יותר עבור מה שאתה משלם, אבל האזור הזה של חלקידיקי נותן תמורה מעולה. חלקידיקי. רק נגיד לאלה מצופנו שלא. אבל תראה, אנחנו מכירים בטורקיה את התופעה המבורכת, יש לומר, ה-all inclusive, אתה יודע שסגרת דיל, 600, 700, 400, לא משנה כמה שילמת, סביר להניח שמעבר לזה, למעט אולי שטויות קטנות, לא תוציא אגורה. זה עבר מהעולם. לא, זה קיים גם שם. זה קיים גם בחצי האי חלקידיקי. יש שם קלאבים שמציעים למי שרוצה לינה על בסיס חצי פנסיון, למי שרוצה לינה על בסיס all inclusive כמו שאנחנו מכירים מטורקיה, ואזור שונה, באזור יפה, באזור אחר שישראלים עד היום לא היו בו. מחיר, כמה זה יעלה לי? מתחיל מ-400, יכול להגיע גם לאזור ה-900, 950, למלון בתנאים הטובים ביותר והמפרקים ביותר. לא יודעת, תשאל אותו. יש טיסות שמאפשרות מחזורים, מה שנקרא מחזורי מחירה, מחזורי נופש קצרים של 3 ו4 לילות, ויש טיסות שמאפשרות גם מחזורים ארוכים יותר. זה אומר שרק עכשיו גילינו את זה. מה זה, מעבר להרי חושך? מעבר לסמבטיון? איך זה לא היינו עד היום? לא, אנשים, כי תשמע, עד היום לא היו טיסות ישירות לסלוניקי. האזור הזה של חלקידיקי נמצא 45 דקות נסיעה מהעיר סלוניקי, והחל מסוף החודש אנחנו מתחילים טיסות ישירות סוכני הנסיעות היו צריכים למצוא יד אחר במקום טורקיה, והם גילו. מעבר להרי החושך. חוץ מחלקידיקי, מלטה, נכון? כן, מלטה זה גם כן הולך להיות היעד הבא, עושה רושם, לפי התגובות שאנחנו מקבלים. קצת יותר רחוק? קצת יותר רחוק, מרחק של 2.5 טיסה מתל אביב. אי קסום, שנמצא באמת בלב הים התיכון, מרחק של עשרות קילומטרים בלבד מסיציליה, ואם תרצה גם כמה מאות קילומטרים בודדים מצפונה של אפריקה. רפובליקה עצמאית, מדינה עצמאית, ארכיפלג של 3 איים. היית שם? כן. תגיד, אוהבים אותנו? סלח לי שאני שואל בתור בן יחיד. וטווח המחירים הוא אותו טווח שאתה מדבר עליו? אפילו טיפה יותר זול. אבל יש לי שאלה אליך, אתה יודע, אנחנו עושים כאן מדי שנה מבחני קלאבים וחופשות. אני שנה שעברה נסעתי לבולגריה, בורגס, ורנה, דיברו על זה כאופציה, כחלופה לטורקיה. ואני חייבת לומר לך שהמרחק בין בורגס וורנה לפינוקים של טורקיה רחוק שנות אור. על הנייר אנשים קנו כביכול חבילה מאוד מפנקת, שגם all inclusive ומחירים ובתמונות באינטרנט זה נראה פנטסטי. בסופו של יום הגעתי לשם, וברוב המקומות גיליתי מלונות שמחליפים בהם מצעים פעם בשבוע, ושהשירות הוא איום ונורא, כל תודעת השירות היא מתחת לכל ביקורת. מה אתם יודעים על המקומות האלה? תראי, יש משהו במה שאת אומרת. התשתית התיירותית בעיירות החוף של הים השחור, בורגס וורנה, התפתחה בבום לא נורמלי בשנים האחרונות בצורה קצת לא מבוקרת. ונבנו שם בשנים האחרונות הרבה מאוד בתי מלון, שוב, מכל הרמות, אבל בצורה לא מספיק מפוקחת. ולכן את יכולה למצוא שם לא מעט מלונות שהן ברמה לא מספיק גבוהה ולא כמו זו איזה תיירים נמצא שם בעיקר? מאיזה מדינות?
מי מתחבר בבורגס. כן. תשמע, בורגס הפכה, תאמינו או לא, להיות המקה של הצעירים של אירופה בשנה, שנתיים האחרונות. אם עד לפני שנתיים, שלוש צעירים היו נוסעים לאיביזה ולאיוס כבר לא איביזה, בורגס. הרבה פחות. תשמע, כשהייתי שם בפעם האחרונה לפני שבועיים, שלושה, אתה ראית שם נחילים של אנגלים וסקנדינבים שמגיעים לשם ברכבת אווירית של טיסות סחר שמביאה אותם לשם. מקום אידיאלי לצעירים. כן. אז דיברנו על בולגריה, על מלטה, על חלקידיקי. יש עוד איזה יעד קטן שאתה יכול... סלוניקי, שנמצאת ליד חלקידיקי. יפה. תגיד, המשבר ביוון משפיע על המחירים? אנחנו יכולים ליהנות מזה? עכשיו מתחילים להרגיש את זה. תשמע, יש משבר ביוון, כמו שאנחנו יודעים. האירופאים מענישים באיזשהו אופן את היוונים. מה זאת אומרת? תראה, זה לצנינים, מה שנקרא בעיניהם, שיוון נקלעה למשבר שעכשיו מחייב את מדינות האיחוד האירופי לתמוך בה ולהוציא מכיסם. אוקיי, אז האירופאים לא תומכים בכלכלה, הם לא תומכים בזה שהם לא שולחים, בדיוק, לא שולחים הרבה תיירים. זה טוב לנו, אני חיפשתי חופשה, שתמיד זה עולה לי יקר בסופו של דבר, אבל תודה רבה לך. תיאבו אותנו, לא ניקח מגבות חזרה הביתה. או ברזים. או ברזים. נצא להפסקת פרסומות קצרה, ואחריה, שימו לב, זוגיות שווה